הגיל משחק פה. אין שום ספק שהגיל משחק פה. כי אחרי שאתה נמצא כבר במקצוע הזה יותר מ-40 שנה, ואתה עובר ושמעת את כל הטקסטים, ושמעת את כל, ואתה יודע את כל השאלות, ושאלת את כל השאלות, וכל הדברים האלה, יש דברים שאתה לא מוכן לשאת יותר. התחילה הטלוויזיה הראשונה בישראל, ערוץ אחד, בשחור לבן, כמובן, הכל היה אז בשחור לבן, הכל צולם בפילים, טכנולוגיית הווידאו עוד לא הייתה. על הקטסטרופה שלא הייתה, כיצד היא נמנעה, כתבתו של מרדכי קירשנבאום. התחלתי להאמין, לפני זה דחיתי את הפוליטיקה, היום אני יודע שזה הכל פוליטי. כמה אפשר להוליך שולה לציבור הבוחרים שלך? כמה אתה? אני שואל אותך, כמה אתה יכול להוליך שולה לציבור הבוחרים שלך? מה תהיה כשתהיה גדול? מה מרדכי עונה לי? בקלות. בעל חווה, בעל משק על יד הכנרת. נמאס לכם מאקטואליה, לא יכולים יותר לשמוע על טלנסקי והמעטפות שלו, אז הגיע הזמן שתבואו איתי לאפריקה.